Хорошие снимки. О, поехали, жара! 2009, хуярим, хуярим. Сиси, מה יש לך להגיד בנושא, אחי? בעניין, מה שקורה פה בכלל? איזה עניין, אחי? לא יודע, אחי, משהו. אני לא מעוניין. אני עדיין לא מעוניין, אחי. לא מעוניין, אחי. עדיין לא, עוד מעט אני אתעניין באיזה משהו, אחי. אני אגיד לך איזה מה העניין שם. אנחנו אנשים מעוניינים בהכרח. כן, אחי.